שמנה של אכלת אותה. הדבר היחיד שתאכל היום הוא העפר שלי. להתראות חברות. איזו רמאות, וזה מתאים לי. השערים מסתובבים. אני שמץ! סר פחדנות? מה שלומך? אשמח אם תעלה לאחד הגמלים שלי היום. יש לי שני מובחרים כאן שיש להם 100 קילומטרים בהגה כוח. היי, יש לו ריח של גמל חדש. תהיה רקסי? טוב, איזה מזל שיש לי כאן... איזה מזל שיש לי באולינג! הצילו! יש באולינג בדרך! נגמרו לנו כדורי התותח. איזה מזל שיש באולינג! גם אני אפוד. ראית איזה שער מסתובב בסביבה, ואולי את הגוף שלי תמיד בכדור הירוק המדבר הזה. או בבאולינג! היי, יש לו ריח של גמל חדש. בדיוק כרגע עליתי על גמל! חוזר לכם מקו הסיום ואנחנו מחכים לעצנים. מי יגיע ראשון? אין לי ואחרי משדונים. ואין כל זכר מקוסמו. בדרך לניצחון. שוב טעית. אוי ואבוי, מה יקרה? נראה שרמאות עצרה את שני המובילים. אבל לא עכשיו. מדי זמן. עכשיו, אני בטוח אנצח. המרוץ לסיום צמוד, אבל איפה קוסמו? איפה אתה קוסמו? אני לא רוצה לפגוש מכנסה של ננטה. חייל, לראות. טוב. עכשיו. אני חושב שזה יהיה צילום ניצחון. היה לי חלום שהיה בו צילום ניצחון, ואני לא הייתי בו. מי ינצח? מי יהיה אלוף אולימפיאדת עולם הפיות? אני! זה קוסמו! ולשלם! וואו! עכשיו כולם נראה את זה. הצילו! לא יכולה. אני שלום, אני לא שמתי לב שאתה כאן, סליחה, אבל אתה כזה אני. וואי! אפשר לרחוב אני עליך? פה. אפשר לרחוב עליך? אדוני, אפשר לרחוב כן. עליך? תודה. איי, איי. איי, אני צריכה... הכל טוב. עכשיו היא לא צריכה להעלות את הסרטון.